קטנה. כשאתה עושה משהו טוב בשביל אדם, אתה מרגיש טוב בחזרה. אני מרגישה משמעותית. אני מרגישה שבאמת אני תורמת ונותנת מעצמי. זה לא עניין של מה אני עושה, אלא איך שאני עושה את זה. זה כאילו יותר משהו בשבילי. דרך ההתנדבות הזאת, אז אני מרגישה שאני בעצמי לומדת כל יום מחדש דברים אחרים. אני חושבת שפשוט אני עושה את מה שאני עושה כי אני נהנית לעשות את זה. בסופו של דבר כשאני נותנת משהו, בסופו של דבר גם זה יחזור אליי בחזרה. אני מקבל כאילו גם חברים שנחמד לי לבלות איתם אחרי זה. הרבה אחריות, הרבה עמידה בזמנים. המון דברים מהחניכים שלי, אני מאוד אוהבת להדריך אותם, אני מאוד אוהבת להיות שם איתם. אני עושה את זה על מנת לעזור לאחרים, על מנת לקדם את בית הספר, את הקהילה שאנחנו חלק ממנה, על מנת לקדם את העיר, את המדינה. ולהשפיע כמה שאני יכולה. להביא את הקול שלי ואת הקול של הנוער. אנחנו מתעסקים באחד הדברים שבעיניי הם הכי חשובים, שזה הצלת חיים. זה לא בשביל להראות ולהגיד, הנה אני הכי טוב, אני הכי חזק, אני הכי עושה ומנסה באמת לעשות. באמת כי אני אוהב את זה וזה חלק ממני. לתת את מה שאתה יכול למען החברה, למען האנשים שאתה נמצא, ועל הדרך לקבל כלים כדי לעשות את זה בעוד מסגרות. אני טעיתי לגמרי. באמת מרגש בסופו של דבר לקבל תואר כזה, וזה גם איזשהו משהו שבאמת צריך כאילו להוכיח את עצמו בשביל זה. זה מוזר, זה כזה, כי כולם שם מדהימים, כולם כאילו עושים דברים מדהימים, וזה כזה, למה דווקא אני? חד משמעית. אני גאה בזה. תגמור הפעם? זה יותר חזק טיפה. לא פעם זה קשה. אתה מבין מה? הופתעתי כי זה משהו שעוד לפני כמה שנים קיוויתי שיקרה ושכחתי שזה דבר בשנים האחרונות ואז הודיעו לי וזה וואו. התרגשתי ממש, בכיתי קצת. מאוד מכובד, מלא, כל המשפחה והתאהבות. סיפרתי להורים שלי, הראיתי להם את המכתב שקיבלתי והם עוד התרגשו גם. כשרואים את זה ומה שאני מעבירה לאחרים זה נורא מרגש. טקס מתנדבים מצטיינים בעיניי ממש חשוב, קודם כל גם כי זה ממש מרגש אותנו וזה נותן לנו איזושהי כזה במה למה שאנחנו עושים. נוער עושה המון. אני מאוד שמח שהעיר שמה לב גם לאנשים הסוג של קטנים שעוזרים פה ושם, ואני שמח שזה גם מה שמעניין אותה. זה פשוט זה לא מובן מאליו כזה שכאילו שהעיר רואה אותך. וזה מראה על איזה שהם ערכים, אני חושבת, שבסופו של דבר כאילו, את האמת שבדיוק גם, יש לי דוגמה, זה אמא שבדיוק באה ושאלה אותי, סתם היא וחברה שאת דיברו על זה, מה יותר חשוב, הצטיינות לימודית או איזושהי חברתית? אבל אני לא יודע אם זה חשוב כפרס ספציפי, זה יותר חשוב הראייה של העשייה, של להבליט העשייה ולא דווקא את הפרס. מישהו שהיא חברתי, בסופו של דבר הוא מראה על הערכים שלו, על איזה בן אדם, הוא. וגם זה אולי קצת נותן השראה לחבר'ה אחרים שרוצים לבוא ולהתנדב. זה מאוד נעים לקבל מילה טובה. אפילו בשלב הכי כבד ידעתי שהגשם עוד ירד ראיתי בחלון שלי ציפור אפילו במשב סופה הכל לא פעם זה קשה אבל לרוב מילה מיד עושה לי טוב רק מילה טובה או שתיים לא יותר מזה אפילו ברחוב ראיתי איש יושב ומנגן פגשתי אנשים מאושרים אפילו בין שירי הפצלים תמיד השארתי פתח לתקווה אפילו שכבתה האהבה חלמתי על ימים יותר יפים אפילו בלילות שינה תכופים
לא פעם זה קשה, אבל הרוב מילה טובה מיד עושה לי טוב. רק מילה טובה או שתיים, לא יותר מזה, מיד עושה לי טוב. רק מילה טובה או שתיים, לא יותר מזה. מילה טובה או שתיים, לא יותר מזה.